Parashat Emor, Sefer Vayikra, Perek Kaf Aleph. Vayomer Adonai el Moshe, Emor el Kohanim bene Aharon ve'amarta alehem, lenefesh lo yitamma be'amav. Ki im lish'ero hakkarov elav, le'immo ule'aviv, ve'livno ul'vitto ule'achiv, ve'la'achoto habbetula hakkerova elav, asher lo hayta le'ish, lah yitamma. לא יתמע בעל בעמיו להיחלו, לא יקרחו קורחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא יסרטו שרתת. קדושים יהיו לאלוהם, ולא יחללו שם אלוהיהם, כי את אישי אדוני לחם אלוהיהם הם מקריבים, והיו קודש. אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו. וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, כי קדוש אני מקדישכם. ובת איש כהן, כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, באש תשרף. והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום. ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יתמה, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני אדוני. והוא אישה בבתוליה ייקח, אלמנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה, ולא יחלל זרעו בעמיו, כי אני אדוני מקדשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון לאמור, איש מזרעך לדורותם, אשר יבוא מום, לא יקרב להקריב לחם אלוהיו, כי כל איש אשר בו מום לא יקרב, איש עיוור או פיסח, או חרום, או שרוע, או איש אשר יהיה בו שבר רגל, או שבר יד, או גיבן, או דק, או תבלול בעינו, או גרב, או ילפת, או מרוח אשך, כל איש אשר בו מום מזרע אהרון הכהן, לא ייגש להקריב את אישי אדוני, מום בו, את לחם אלוהיו לא ייגש להקריב. לחם אלוהיו מקודשי הקודשים ומן הקודשים יאכל. אך אל הפרוכת לא יבוא ואל המזבח לא ייגש כמום בו ולא יחלל את מקדשי כי אני אדוני מקדשם. וידבר משה אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל.